לי נודניקים. סליחה, אפשר תפריט? מה יש לכם? אתם לא רואים שהיא בורחת מהמצלמות האלה, תעזבו אותה. לעבודה, רבותה. מה זה תודה? בכיף. למה הם צילמו אותך? את מוכרת או משהו? אני לא מאמין. חפנתי את דוגמנית העל נינה סלע. שנתיים ברציפות מלכת היופי 10, נערת החן של ערד, פרזנטורית של הום דיפו. אני לא מאמינה שסוף זה. דוג מגישה בערוץ החיים הטובים, שיחקה מחבלת במהיר ועצבני 7, מגישת פרס קלאצ'קין לתפאורה הטובה ביותר שנת 2008. אני לא מאמינה שסוף סוף חפנתי מישהו לא מהברנז'ה. שעד לפני ערב שעה לא ידע מי אני. שלא עשה שום דבר מיוחד בחיים, פורי, כמעט לא מורגש. כן? טוב, אבל כל זה עומד להשתנות. תשכחי מברנג'לינה, תכירי את דנדנינה. אתה יודע משהו? כל החיים חלמתי על זוגיות אמיתית, של בני אדם, בסוד מוחלט מהעולם. סוד מוחלט? אנחנו נחפן אחד את השני כמו שני ארנבונים, ואף אחד לא ידע מזה. שום דנדנינה? קמח, מייפל, סוכר, תותים. מעיים של טלה, מוחות בקר, עיני שור. אתם הזמנתם את זה? בטח, בטח. אלי! קחי את זה למחסן. אפשר לשאול מה אתם עושים עם הדברים האלה? זה לא נראה לי קשור לפאנקייק. בטח קשור. זה אלה מסיבות עם ההולדת של ילדים, הם חולים על השטויות האלה. איפה לחתום? אלי, למה לקמח יש ריח של פרמטר? זה כי בשדה של החיטה, אז אכלה לפרה, והיא אדום לב, מתה. מה יש שם חוץ מהקמח? מייפל! זה לא פה המייפל? אין, אנשים עוברים הרבה מייפל. תראי לי. מה, מייפל? מה יש לראות? אבל את יכולה להוריד את הארגז עכשיו. כן. מה, העיניים שלך מפחידות אותי. תורידי את הארגז, תחבי את העיניים. אני לא יכולה. למה? תפס לי הגב. אני חושב שאני אעשה לך מסוג בגב? שלא תניס לגעת בגבע. אני ממש טוב בדברים האלה, אני יכול לעזור לך. קח את הטלפיים שלך קילומטר ממני. אני אשחרר אותך בשנייה. הוא צודק, אלי, הוא ממש טוב במסאז'ים. זה מה שהוא אמר לי. סחתן על החפינה הלילה. הלילה, הלילה לא חפנתי. גם אני לא. מה, אז כנראה שזה הייתי אני. את מי חפנתי, את שואלת? לשאלה יפה, אלי שבע. אני מצטער, אסור לי לגלות. אוקיי. אבל לכם מותר לנחש. אילנה המזכירה מהנהלה. לא. רבית נרקש מהנהלת חשבונות. אוי, אתה כל כך לפני שנה וחצי. אורטל הררי, מפרסים מקניון רננים? זאת שלט המשחפת? כן. יש לכם. אמרת שלושה נפלא. אוקיי, אוקיי, קחו עוד שלושה. לא רוצים. קחו עוד חמישה. תגלה או שתתן לנו לחזור לעבוד? אסור לי, הבטחתי לו לגלות. אז למה אתה מגלה? הם מגלים. מה יש לה? קחו רמז. תחשבו על מישהי שהייתם חולמים לחפון. מתחילה בני... בני הגרבר, אמורה לכלכלת בית? שפו, אחות, היה שם על חגות 10 שנים. מה קשה לגלות שזאת נינה סלע? נינה סלע ממהיר ועצבני 7? נינה סלע מטקס קלאצ'קין פרס הפסקול? תפאורה, אבל לא משנה, כן, היא.
מה, אתם לא מאמינים לי? לא מאמינים, מאמינים. אני אתמול קיבלתי פוט מסאז' מאלייזה דושקו. ולי אתמול אלייזה דושקו עשתה מסאז' ברגליים. את אותה דוגמה. בסדר, בסדר, אין בעיה. אל תאמינו לי, אני אוכיח לכם. אני לא אוכיח לכם, אבל תאמינו לי. טוב, אלי, קומי, אני צריך לנגב שולחנות. אני לא יכולה. זה טוב לך? וואו. צ'או. מה צ'או? מה צ'או? גבר, לאן אתה חושב שאתה הולך? ושוב, תודה שהזמנת אותי לסרט. לא, בקטנה, מנחם. זה המעט שאני יכול לעשות בשביל להראות לך כמה אני מעריך אותך. פשוט רק אתמול שמעתי שאמרת שמנחם נודניק כמו מקל אוזניים שמנסים להוריד באסלה ולא מצליחים. זה היה אתמול. ואז התאהבתי. במישהי שלדעתי אתה מכיר טוב מאוד. בחירה רומנטית לסרט, אני ממש מרגיש בדייט. בדיוק נזכרת לי, גם החברה שלי המגה מפורסמת מצטרפת אלינו. אם זה בסדר. ברגע שתראה אותה, יש מצב שתעוף אחורה מרוב הלם. אז תנסה להיות צמוד לקיר. אוקיי. איפה? אתה כבר עומד לדעת מי זאת, אה? אני הייתי שמח לגלות לך, אבל אנחנו מעדיף נשמור את זה דיסקרטי. ממני לא תצא שום מילה. אם בטעות ייפלט לך משהו, אני לא ארוג אותך על זה. אוקיי. במקרה יתפלק לך חס וחלילה משהו לאלי, לגבע, לשמוקלר, להנהלה של הפאנקייק. זה לא יהיה נעים, אבל אנחנו נעבור. נו, תגיד לי, אני חייב לדעת מי זאת. אני כבר אומר לך, תקשיב, זאת דוגמנית סופר מגה אלף מפורסמת. היי. עוד פעם, דבר. היי. היי! מנחם, תכיר? אני גילי, חברה של דן דן. אני לא מכיר שום גילי בגרון מפורסמת. גילי, זה יופי של תחפושת, ממש, נדע. תגידי, את לא מעדיפה להוריד את המשקפיים שמנחם יראה את העיניים היפות שלה? אני לא יודע אם זה המקום שלי להגיד, אבל בחור נעים כמוך. אתה מסוגל ליותר מזה. ואלה, אני חייב לזוז. בהמשך. יש לך לקוחות, נו. שמוק, קח הזמנה. מה להביא להם? עזוב, נו, הוא יסתדר. אני לא. נו, את רואה, אלה, אני חייב ללכת להכין את ההזמנה. סומכת עליך, שמוק. אם יש מישהו שמסוגל, זה אתה. באמת? נו, קדימה, גב. אני מתחילה לכאוב לי היד. אז תעשה עצמך אחר כך מסאז' בידיים. תגיד, זה קרה לך שפתאום הלכת ברחוב ואז קלטת את חברה שלך על שער של האישה? קורא לי כל הזמן. זה קטע, חברה שלי בדיוק מתקשרת אליי, אומרת לי שעשו עליה כתבת שער. 35 שקלים. תגיד, אתה רואה את הדמיון? מה אתה רוצה? מי האלמוני החדש שמחמם את לילותיה של דוגמנית העל נינה סלע? לא יודע, משה איבגי? לא, זה קר, קר מאוד, תחשוב קרוב. אתה? אתה החבר החדש של נינה? חם, לוהט, אש. כוח הבויה, שיהיה לך משהו לאכול. כן. אוקיי, שימי לב, אני הולך להפעיל לך שום משקל על הגב שלך, לא לזוז. מוכנה? זה טוב לך? כן. יוהו! קדימה מסעוס, חזרה לעבודה. אני לא יכול. מסתייד הפניות. אתה מנורה. אני לא מאמין! נינה סלע, אצלי במרתף! מה זה, מה אתה עושה פה, באמת? איתי, תפסיקו את הלב! היי נינה, אני איתי. מעריץ מספר אחת, תדעי שיש לי פוסטר שלך בקופל בבקרה. אני לא מאמינה שזה קורה לי! כן, באמת אין לבן אדם קצת פרטיות? אני לא מחכה שלוש שעות. אולי בכל זאת ניתן לו כמה תמונות. טוב, נחתם
מספיק, תתחיל לעבוד. אלי, הפעם ממש הגזמת, הידיים שלי גמורות. נו, בבקשה. אלי, די! אוקיי, יש לי רעיון. תורות, אתה קצת מסע שלי, אני קצת לך. אוקיי, אתה ראשון. שכחי מזה. אוקיי, אוקיי, אוקיי! חזק! חזק! כמה שכבות! פוצצי אותי! מה זה, לא ידעתי שיש לך קעקוע. מה זה, מספר טלפון? עזבו אותי כבר בשקט, קרציות! מה אני אעשה? הכל בחוץ מלא עיתונאים, איך אני אצא מפה? אל תזוזי, נינה. אני מטפל בזה. מכיר אותו? שלום, שלום. אין פלאשים? גייס, גייס, אני רק רוצה להודיע לכולכם שנינה לא נמצאת פה, היא לא הייתה פה, והיא לא תצא מפה עד להודעה חדשה. מי אתה? אתה החבר המסתורי שלה? נשארה מרצונה? יכול להיות שראיתי אותך פעם בתור לעולות? אני לא מאשר כלום ולא מכחיש כלום. בבוא השעה נצא עם הודעה רשמית ומסודרת כרגע. אתם פוגעים לנו בפרטיות, אני מבקש מכם לפנות לנו את השטח. אתה יכול לתת לנו רק לצלם אותו מרחוק? טוב, אני יכול לתת לכם רק לצלם אותי. אין, תעשו את הצד שני, שאני אצלם את הצד היפה שלך. זה הצד היפה שלי. אתה יכול לעשות שריר? שאני אבין, גבל, לא היה לך שמץ שמושג שיש לך קעקוע עם מספר טלפון על הגב? לא? ועלי זה דושקו שם? שם. אז מה זה יכול להיות? בוא נתקשר ונברר. תקריא לי רגע. נו! ממתינה. תמתיני. ממתינה? הם לא יענו, תקריא מי שונה לממתינות. לא למתי? תמתיני. ממתינה. מצצף. שלום. שלום, מרפאה, שלום. תשאלי, תשאלי אותה באיזו מרפאה. איזו מרפאה את? מרפאה למומים גנטיים. מה זה? תגידי, יש לכם אולי מום גנטי בשם בר שישת גבע? בר שישת גבע? מה קורה? כאן נשארנו להודעה ב-20 לינואר. איך 20 לינואר? זה מחר. לא, לפני שנה. 20 לינואר, שנה שעברה? אני קיבלתי קידום לטבח בכיר, ואני צ'יפרתי את עצמי באותו יום בקעקוע של אלייזה. מה יש לכם כל הגיקים האלה מהאלייזה דושקו הזאת? מי הגיקים? סליחה. פשוט, יש הרבה יותר מוכשרות ממנה, יפות ממנה, לוהטות ממנה. למה לקעקע דווקא אותה? חוט, אלייזה לא תנפה עלייך, אל תתנפי עליה. טוב, סליחה. את יודעת מה, אני אענה לך על זה בצורת שאלה. מ-1 עד 10, כמה לדעתך את לא יודעת? את יודעת, 8? לא. מה זה קשור? אותי אף אחד לא מקעקע על הגב. ואת התוד הזה, אני לא מתפלא באמת. טוב, תפסיק לזוז יותר מדי. אל תזוז, לענות לך? תעני. הלו, זה מהמרפאה למומים גנטיים נדירים. תרשמי מספר, אני אחזור אליו אחר כך. כן, אני רושמת. 03. שאלי אותה מה הם אומרים. את זוכרת אולי מה הייתה ההודעה? עוד רגע. נא להגיע בצפיפות למרפאה, אם היה שאתה יכול, בהול. הם חושבים שאתה בזוג של שמוקלר. של מי? נינה ושמוקלר, זוג? שמוקלר אפילו לא היה מאמין שהשמות שלכם מופיעים ביחד באותו משפט. אני לא מאמין שאמרת אותי ואת נינה סלע באותו משפט. לי אכפת. אני מאמין גדול באמת בפרסום. ואת מפורסמת. קדימה. מה אתה עושה? קדימה, קדימה. תצאי אליהם ותכחישי הכל. תגידי להם שאת ושמוקלר לא ביחד. תגידי להם דנדנינה. למה? מה למה? מה את ביגמיסטית? הלו. הסוכן שלי. דש ממני. כן, ראיתי בטלוויזיה. באמת? אוהב את זה שאני משמוק לקאפל. מה זה? כן, גם אני. ביי. הוא אומר שהתקשורת מתה על זה שאני יוצאת עם כאור. למי הוא התכוון? הוא אומר שאני שוברת את המיתוס שכסף נדבק רק לכסף, ולוהטות חופנות רק לוהטים. נכון, נכון, לוהטות חייבות לחפון רק לוהטים, ככה עובד העולם. הוא אומר שזה יוצר לי תדמית אותנטית ועמוקה. בדיוק. מה זה אותנטית? איתי, אתה תהיה מוכן להיות הבן זוג שלי לצורכי התקשורת בלבד? מה איתי? מה רבי? אתה פשוט יפה מדי.
אל תהיה עצוב, מאמי. אתה תהיה כאן לחבק אותי בשעות הקשות. ואני אחבק אותך בשעות הקלות. אני רואה שהיית כאן בבדיקת דם שגרתית. רצית אישור רופא לקורס חיה צורנית? הזדמנות. הסיבה שקראנו לך היא שגילינו אצלך מום גנטי נדיר. מה? משהו רציני? אפשר להגיד. כמה רציני המום הזה? חשוך מרפא. חשוך מרפא. חשוך מרפא. הסיבה שקראנו לך באותו היום היא כי רצינו לומר לך שנותרה לך שנה לחיות. שנה? אבל מאז שחיפשנו אותך עברה שנה. השנה עברה? פחות יום. אל תהיה פסימי חמוד, יש לך עד מחר. מחר זה נגמר. תקשיבי לי חמודה, אני רוצה להכין אותך לתקופה מאוד לא קלה. יש 5 שלבים של קבלת בשורת המוות. שלב הראשון הוא שלב ההכחשה. לא, זו טעות, זו טעות. יש 2 מיליון גבע בר שישת במדינה. שלב הבא הוא שלב הכעס. זה שלב המיקוח. מימי, נזכרתי. אני לא יכול לבוא מחר, עשיתי ים תוכניות. כל חודש אני אוסף 50 שקל לחכה, וביום 50 מקרינים את זומבילנד בטלוויזיה. שלב הבא הוא הדיכאון. איך זה נגמר? שלב האחרון זה קבלה. יאללה, אלי שבע, את באה? It's not warm when she's away. Ain't no sunshine when she's gone. And she's always gone too long. Anytime she goes away. Wonder this time where she's gone. Wonder if she's gonna stay. Ain't no sunshine when she's gone. This house just ain't no more. Every time she goes away. אתה לא מאמין. מצאו תרופה למחלה שלך. מה? התקשרו מהמרפאה. אתה לוקח 2 כדורים כאלה ביום לפני ארוחה ואתה כמו חדש. אני לא אמות מחר. אתה לא תמות מחר. אני אחיה. תחיה. אני אחיה. תחיה. אני אחיה. אני חושבת שמציגו לו. רגע, גב, אתה קראת עד הסוף? כתוב כאן תופעות לוואי, התקפי שינה בלתי רצוניים. גב. וואו, איזה יום. אני גמור. מה? דן, אם לא קשה. למה אתם כל כך עייפים? התהילה גומרת, ברו. מהבוקר אני על הרגליים. צילומים לערוץ הבידור. איזה תוכנית? מצד הזוגות הלא סימטריים. זו דעקה לעומת השוטינג. שוטינג? אני ונינה הצטלמנו לקמפיין משותף. בעירון. עירון? הופכת התלהבות, ברו. נקטרינות מאוד בסיסיות. בוטלר, צא אלינו, צא כמה פוזות. סורי. את יודעת, אני חישבתי. ומאז הערב הראשון שלנו עוד לא נכפנו. הייתי בכיף, אבל מפוצץ לי הראש שחבר שלך מדבר המון. אולי תביא לי איזה משהו לשתות. מים, קולה. אייס קפה. אייס קפה. ותארגן לי גם איזה משהו לנגוס ליד. סנדוויץ'. לא יודעת, אני יותר בעניין של זה, תבשיל גדרה. ואקמול פורטה. טיפ לחיים את שואלת? שאלה יפה. זה לא משנה איך אתה נראה או איך קוראים לך. הכל תלוי בכמה יש לך. פה. לא בחוצה, בלב, כן. חברים, חברים, יש לי הודעה חשובה. נשים אליי. מי אתה? אני דנדן. ואני חבר האמיתי של נינה. זה נכון, שטוקר? כן. עד שנינה לא מאשרת, אני לא קונה את זה. זה נכון. דנדן הוא החבר האמיתי שלי. מניאקים, מנתקל חלומות, נפלת משפחות. תתביישי, נינה, את יכולת זה בדרך כלל כמו שטוקר. רק בגלל שהוא מכוער? סליחה רגע. רק תדעי נינה שאם את רוצה לקחת את היחסים שלה עם הנקסט לבל, אני יותר מבין. לא צריך שתתקשרי, אני אתקשר אליך כשיהיה לי זמן.